אני רוצה להזמין עכשיו את קובי קריו ממובילאי. קובי מביא איתו 10 שנות ניסיון בפיתוח תוכנה ואלגוריתמים ו5 שנים אחרונות במובילאי. ידבר איתנו על מערכות עם neural networks ואוטונומוס סיסטם. טוב, אז אני אלגוריתמיקאי, מהנדס אלגוריתמים במובילאי, בעיקר בחמש שנים האחרונות אני מתעסק ב-ADAS, פחות באוטונומוס ויקל, ובהרצאה אני אנסה לדבר על האתגרים שבהטמעה של רשתות נוירונים במערכת של אוטונומוס דרייבינג, מתוך הניסיון שלי, שלנו בעצם, בתחום ה-ADAS. אוקיי, אז מה, וקצת, כאילו נתנו לי רקע שני המרצים שהיו לפניי, אז חלק מההרצאה אני מקווה שתעבור יותר מהר. אז מה הצ'אלנג' שלנו? אז הסיכוי של נהג אנושי לעשות תאונה קטלנית, מדובר על משהו בסדר גודל של 1 למיליון שעות של נסיעה. הציפייה שבשביל שמערכת אוטונומית תיכנס לשוק, אנחנו צריכים כמה סדרי גודל להיות יותר בטוחים בשביל שיהיה אקספטנס בשוק, ואנחנו מדברים על מספרים שאנחנו מדברים עליהם, זה 1 למיליארד שעות. זה אמור לתת הבנה לגבי סדר גודל הדאטה וסדר גודל הדברים שנצטרך בעצם להתמודד איתם, כשאנחנו באים לטפל בבעיה. אנחנו צריכים לעבוד בכל תנאי התאורה, זה יום, זה לילה, זה שקיעה וזריחה, ובכל תנאי מזג אוויר, לפחות, בוא נגיד, לשמור על בטיחות הנהג. כלומר, במידת הצורך לעצור בצד, במקום שהוא יהיה בטוח למערכת לעצור. בכל תנאי דרך של עולם הערבי, וזה אומר, כבישים אמנם בדרך כלל מסומנים, אבל גם יש כבישים פחות מסומנים, גם יש עבודות בכביש, גם יש כבישים עם בעיות, בורות וכו'. לגבי עולם שלישי, אני אגיד שנראה לי שבשלב הזה, האתגר הזה, גם חברות הרכב מתייחסות אליו כמשהו שלא יקרה בקרוב. זהו, זה לגבי זה. אז הכלי שבו כל העולם הזה הולך לעבוד, והכלי המרכזי לטובת הסנסינג ולטובת קביעת ההחלטות, זה מדובר על רשתות נוירונים. אז רשתות נוירונים מצליחות להשיג תוצאות state of the art שמושוות ברמה של בני אדם, ואפילו מעבר לזה בהמון משימות, גם בקומפיוטר ויז'ן, גם בזיהוי דיבור, גם בתרגום, גם בניתוח רשתות חברתיות, ניתוח רפואי וניתוח דאטה רפואי ואימג'ים רפואיים, משחקים, ורק נזכיר שתוכנות שח כבר הרבה שנים, ותוכנת גו, שאחד המשחקים המורכבים היום הצליחו להרים כל מיני מערכות מבוססות Neural Networks לגמרי, שמצליחות לנצח את מיטב המומחים, ועוד הרבה דברים אחרים. לשאלה מה אפשר לעשות עם רשתות נוירונים, אז אפשר לעשות כנראה כמעט הכל, כל מה שאנחנו יכולים, אבל פחות בתפיסה הנוכחית, האמירה אצלנו זה שאם אתה יכול להסביר איך לתייג את זה בצורה פשוטה, הרשת תצליח ללמוד את זה במידה ויש לך מספיק דאטה. מה הקונספט של רשתות? אז נגיד רשת זה אלגוריתם שהוא מאוד אקספרסיבי ביכולת שלו להבין את העולם. בניגוד למשין לרנינג הקודם, אנחנו כמעט לא צריכים, אין לנו עבודת פרי-פרוססינג של ניתוח, של להוציא פיצ'רים מהדאטה, אלא זה אלגוריתם שמייצר את הפיצ'ר, בעצם אתה נותן לו את הדאטה רואו עם התיוג במקרה של הסופרוויזד, והוא מצליח לייצר לך למצוא את האינפורמציה מתוך הדאטה. אז שלב האימון, אנחנו בעצם יש לנו דאטה שהוא מתויג, אנחנו
חשוב שתהיה לו חלוקה של טריין וטסט, ואני אגיד, זה נכון, הרשת רק צריכה להתאמן על הטריין, אבל חלק מהותי מהעבודה עם הרשת זה ההבנה מה היא תהיה מסוגלת לעשות ברגע שיהיה לנו זה, והטסט כאן הוא מאוד מאוד חשוב לגבי זה. ובהמשך, אנחנו נותנים את הדאטה לרשת, והרשת לומדת ובתקווה מצליחה לעשות הכללה בעצם ולתת פתרון לבעיה במקרה הכללי ולא רק על הדוגמאות שהיא ראתה. והרשת אחרי זה תיבדק ובעצם תנותח ותיבדק על הטסט דאטה שיש לנו, ואולי גם על ההשוואה של הטסט והטריין. שני מושגים לגבי רשתות, זה ההכללה, generalization, זה כמה הרשת בעצם מצליחה להצליח בטסק שהיא אומנה עליו בדאטה שלא לא בדאטה האימון, ו-overfit, שזה הצד השני של העניין, זה בעצם המקרה שבו הרשת בעצם רק למדה את הדוגמאות ולא למדה את הפתרון של הבעיה. עכשיו, קצת בשביל להבין, אז במידה ובגלל האקספרסיביות של הרשת, אז היא מסוגלת ללמוד את הדוגמאות. אז בשלב הראשון, אם יש לנו, הציר הזה הוא ציר של כמות הדאטה שהשתמשנו בו לאימון, אז בשלב הראשון הרשת תהיה באוברפיט, זה אומר שהטריינר הוא יהיה מאוד נמוך והטסטר הוא מאוד גבוה, וככל שנכניס יותר דאטה, הטריינר הוא והטסטר הוא יתכנסו לאותו דבר, וזה בעצם מצב ההכללה. הדבר הזה חשוב כי כמות, בעצם גודל הרשת וכמות הדאטה שיש לנו תשפיע על איכות התוצאות שלה, ונזכר בסקייל של הבעיה, אז שאנחנו מדברים על מיליארד שעות, זה מסביר מה אנחנו בעצם צריכים להתמודד. המפתח להצלחה, הדאטה. צריך להיות טוב, הוא צריך להיות מדויק, הוא צריך הרבה ממנו. אז בואו נדבר על הדאטה שלנו. מה אנחנו צריכים בדאטה? אנחנו צריכים מספיק דאטה שבעצם מייצג את הדומיין שאנחנו רוצים לעבוד בו. במקרה שלנו זה את הכבישים בעולם ואת הנסיעה בעולם. זה אומר שאנחנו צריכים מספיק דאטה מכל תנאי התאורה ומכל תנאי מזג אוויר. ואני אגיד, בכל תנאי מזג אוויר, אנחנו צריכים, בכל תנאי מזג אוויר, או בכל מצב של תאורה, אנחנו צריכים כמות דאטה מסיבית. עכשיו, ביום יש לנו בערך 6 עד 12 שעות של תאורה מלאה, אבל במצב של, אבל מצב של שקיעה או זריחה, יש לנו חצי שעה ביום. עכשיו, אנחנו צריכים מספיק דאטה של שקיעה וזריחה לאסוף. עכשיו, זה נכון, עכשיו, זה מראה על הבעיות שיהיו לנו ואיפה אנחנו, יהיו לנו גם את האתגרים בהמשך. תנאי דרך שונים, גם שם אנחנו נצטרך מספיק דאטה בכל מיני תנאי דרך, ושיהיה לנו יכולת, שיהיה לנו בדאטה את הפוטנציאל ריסק. תומר ראה את הג'ירפה, אז במקום אחד זה ג'ירפה, באוסטרליה זה קנגרו, בארץ זה גמלים, בשוודיה זה איילים, וזה, ואגב, כל יצרן רכב, זה מעניין לראות, כל יצרן רכב שיש לו, הוא שולט, נניח, וולבו שולטים בשוודיה, הם רוצים זיהוי איילים. זה נורא חשוב להם, מה שלנו, כאילו, לנו הישראלים, מה פתאום צריך לזהות איילים, איך זה קשור? הדבר הבא שהוא אתגר מבחינתנו זה שהדאטה שלנו הוא מתויג נכון. עכשיו זה נשמע פשוט, קח את הדאטה, שלח אותו למי שזה, תגדיר איך אתה רוצה לתייג ויהיה לך דאטה שמתויג נכון. בעיה שהדאטה מגיע על טווח גדול מאוד של זמן והוא מגיע מהרבה מאוד רכבים שונים ומערכות מגוונות בגלל שהזמן השתנה, והדבר הזה יוצר הרבה מאוד בעיות בדאטה. ואני אספר על שתי דוגמאות שהיו לנו. דרך אחת שבה אמרנו, בואו תייגו לנו את הולכי הרגל, אמרנו, אתם רואים הולך רגל שזיהיתם, עכשיו תתחילו לקחת את התמונה אחורה. כל עוד אתם ממשיכים לראות אותו, תמשיכו לסמן את הדאטה. זה מה שעשו, ואז אנחנו מקבלים את
דאטה הזה לאימון, ואנחנו רואים שנוצרים לנו בעיות של תיוגים, הרשת למדה, והיא מתייגת לא נכון עכשיו את הדאטה, מנתחים את הסיבה ומבינים שבעצם בתהליך שבחרנו לתייג, יצרנו מצב שבן אדם שראו אותו בבירור מקרוב, כשהוא היה רחוק, אז נכון שהצליחו לזהות אותו, אבל זה, הבלוב הזה, אם לא היינו יודעים שהוא בן אדם, הוא לא בן אדם, הוא לאו דווקא בן אדם. הרשת למדה את הבלובים האלה ויצרה לנו טעויות על כל מיני בלובים כאלה, כי זה היה הדאטה שנכנס לה. אז זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת אפילו עוד יותר מעניינת, שגם מראה את הסיכון שברשתות נוירונים, וכמה הם אקספרסיביים, מאיזשהו לקוח, הגיע אלינו, שהיה איזה פרויקט המשך, אנחנו מאמנים את הרשת, ואז הם באים ואומרים לנו, אנחנו מקבלים דוגמאות, ואנחנו רואים שבמתקן הטסטים שלהם, כל הקליקות שלנו יוצאות בשיפט, למעלה ושמאלה או למעלה וימינה. אנחנו מאוד מופתעים מהעניין הזה, זה לא קורה, אנחנו מכירים את המערכת שלנו, רואים את זה וזה קורה רק שם. מה מתברר? הדאטה מפרויקט קודם שלהם, נכנס לנו למערכת, באיזושהי סיבה הוא היה מראש בשיפט, הרשת למדה, במקרה הכללי הצליחה ללמוד את זה נהדר ולהתעלם מהטעויות שנוצרו מהדאטה של אותו לקוח, אבל היא למדה את הלוקיישן הספציפי של אותו לקוח, ובלוקיישן הזה הרשת עשתה, שמה את הריבועים בשיפט. כלומר, זה סוג של אוברפיט על הטעויות שהיו להם בדאטה. עכשיו, זה גם מראה כמה הרשת אקספרסיבית. בנוסף לזה שהצליחה ללמוד איך לתייג נכון, היא גם הצליחה ללמוד לוקיישן, ולהגיד שמה אני צריכה לעשות משהו אחר. וזה דוגמה לבעיות שזה, ו... שמעתי הרצאה שלמה של שעה, ואפשר היה אפילו יותר לדבר על חשיבות המעבר על הדאטה, והבנה של הדאטה, וניתוח הדאטה, ועדכון הדאטה כל הזמן. דבר נוסף, העולם משתנה, וככה גם הדאטה שלנו צריך להשתנות. דוגמה, הוברבורדים לא ראינו בכלל לפני שנתיים, היום אתה רואה לא מעט בכבישים, ואתה, מערכת בעצם הייתה חייבת, המערכת והדאטה שלנו תצטרך להתעדכן לשינויים שקורים בעולם. דבר אחרון, חלוקה של הטריין והטסט. גם זה איך לעשות את זה. לכאורה, נניח יש לי רשת שהיא עובדת על תמונות מפריים בודד. אני נותן דוגמאות של מצלמה, אבל זה יכול להיות כל סנסור אחר. אז אני בא ואומר, אוקיי, זה הדוגמאות שלי. אני עושה רנדום על הדאטה, מוציא חלק מהדאטה להיות כדאטה טסט שלי, ובבקשה, יש לי דאטה טריין וטסט. אלא מה? הבדל בין שני פריימים צמודים הוא מאוד קטן. כלומר, בעצם הטסט שלי כמעט זהה לדאטה של הטריין שלי. במקרה כזה, אז מה אני בעצם גורם לזה שאני לא באמת אצליח לנתח את תוצאות הרשת, כי בעצם טריין וטסט שלי זהים. אז אני אנסה להפריד לקליפים, אבל גם יש סשנים שמאוד דומים, בלוקיישנים זהים, אז אני אולי יוציא סשן החוצה. אולי אני צריך בכלל להוציא ערים שלמים החוצה, כלומר, אני אתאמן על הרבה מאוד ערים, אבל בשיקגו אני לא יהיה לי דאטה משיקגו, ושיקגו יהיה לי דאטה של טריין. בעיה זה שאני מפסיד דאטה בצורה הזאת, ואולי מפסיד דברים שספציפיים לעיר המסוימת שאני צריך. וזה שוב, חלק מהאתגרים והקושי שבהטמעה של רשתות שיש לנו. עכשיו נדבר על סוגים של רשתות, אז דרך אחת לעשות זה רשת אחת גדולה, תומר קרא לזה end-to-end network, וזה יכול להיות end-to-end במשימות בסך הכל, או בכל מיני משימות יותר ספציפיות. בכל מקרה, הרעיון הוא שאנחנו, יש לנו רשת אחת שמטפלת בהרבה מאוד משימות. נניח אני רוצה לתייג בתמונה את כל האובייקטים הקיימים שמעניינים אותי, רכבים, הולכי רגל, תמרורים, ותחשבו על משהו ואתם תכניסו אותו כתיוג לרשת הזאת והיא תעשה את זה. מה הרעיון? הרעיון הוא שמשימת התיוג היא משימה שאפשר ללמוד מדברים מסוימים, והרשת, מזה שהיא יודעת לתייג רכבים, גם תדע להשתמש באינפורמציה הזאת לטובת שיפור איכות התיוג של תמרורים. לצורך העניין. אז מה, בואו ננתח רגע מה המשמעות של רשת כזאת.
אז מבחינת הרשת, זו תהיה רשת מאוד גדולה, יחסית כבדה. זה אומר שנצטרך או משאבי חישוב יותר גבוהים בשביל להשתמש ברשת כזאת, או שזה ישפיע לנו על הקצב קבלת ההחלטות או קצב הסנסינג. אבל אנחנו יודעים, יש לנו, נניח הרשת הזאת עובדת על כל התמונה, יש לה פיקס טיים של עבודה, ואני יכול לדעת מה אני צופה וכמה זמן אני צופה שיקח זמן העבודה שלה. לגבי האימון של רשת כזאת, אז ככל שהרשת יותר גדולה, ככה אנחנו צריכים יותר דאטה בשביל להימנע מאוברפיט. ככה יש לה יותר, ככל שהרשת יותר גדולה, ככה יש יותר סיכוי שהיא תלמד את הדוגמאות ולא תלמד את המשימה. אז אני צריך הרבה יותר דאטה בשביל לפרוס את זה ולתת לה את ה... ולגרום לרשת להתכנס למשימה, אבל אוקיי, ולגבי, והנקודה האחרונה זה עדכון, אנחנו, ברור לנו שכל מערכת שתיכנס תצטרך להיות כל הזמן מעודכנת עם הזמן, ואנחנו נצטרך לעדכן אותה לבעיות שיצופו מתוך השטח, וגם תיארו כאן ארכיטקטורות כאלה, שהן ארכיטקטורות שמוציאים רכב לשטח ומעדכנים אותו מתוך הדאטה שנאסף. אז רשת כזאת היא בגלל שהיא משפיעה על הרבה מאוד דברים בתוך המערכת, יצופו בעיות מהרבה מאוד מודולים, אז גם יצופו לנו הרבה מאוד בעיות שנדע לקשר אותה לרשת כזאת גדולה, וגם כל פיקס שנצטרך לעשות, זה אומר שאני צריך לבדוק הרבה מאוד חלקים בתוך המערכת שהרשת הזאת מקושרת אליהם, מה שמאוד יקשה לנו לעשות, לתקן בעיות ולתקן טעויות. אז פתרון נוסף, וגם זה הוזכר כאן, סוג של קסקייד של רשתות, או קסקייד של... והרעיון הוא שאנחנו נבנה את המערכת שלנו מאוסף של רשתות קטנות. כמובן שנפסיד את ה-mutual information מהבעיות, אבל נראה מה נרוויח, אז לצורך העניין נתייג בנפרד רכבים, נתייג בנפרד הולכי רגל, נתייג, יהיה לנו רשת ליום ורשת ללילה, או שנחלק את המשימה שלנו לאוסף של משימות, תתי משימות. לצורך הדוגמה, אז נחשוב על תיוג רכבים, אז אני אבוא, אז יהיה לנו רשת שמוצאת לנו attention או פוטנציאל לרכבים בתמונה שהיא ממימד נמוך או רזולוציה נמוכה, ואחרי זה את ה-attention האלה אני לוקח לרשתות שיעשו לי ולידציה או אישור של ה-attentionים האלה, והם יעבדו כבר על התמונה במימד גבוה או על מולטיפל סנסורס לצורך העניין, ולבסוף את הרכבים שאישרתי אני אבוא ואגיד זה האוריינטיישן של הרכבים בעולם, או ככה הם, אני חושב שזה הכיוון שהם ביחס אליי. אז בואו נדבר על רשת, על קסקייד כזה של רשתות. מבחינת ראנינג, אז לכל רשת כזאת, יחסית למה שדיברנו קודם, זה מהיר. הבעיה שכסיסטם שלם זה יכול לקחת זמן, וגם זה תלוי בסצנה. אם יש לי הרבה attentionים, אז זה ייקח, אז אני צריך יותר משאבי חישוב, ואם יש לי פחות attentionים, אז יש לי יותר משאבי, אז אני צריך פחות משאבי חישוב, וצריך יהיה לקחת את זה בחשבון. לגבי אימון, אז בהקשר הזה, הרשתות יותר קטנות, יותר קל לי להגיע להכללה. כמובן שיש להם סיכוי להיות פחות, לא מספיק מוצלחות, או שהדאטה שלי לא בעצם מספק לי את הרזולוציה לעולם. זה מאפשר לי לעשות פוקוסינג על בעיה. אני יודע שיש לי עכשיו בעיה בתמרורים, אז אני יכול לאסוף דאטה על תמרורים, לתייג יותר דאטה של תמרורים, ולא להצטרך לזה שאני צריך לתייג את כל המשימות בבת אחת, אז זה מאפשר ריכוז מאמץ על בעיות ספציפיות. ולגבי עדכון, אז מן הסתם כל רשת משפיעה על פחות דברים, פחות בעיות עולות פר רשת, ועדכון של כל דבר, כל רשת כזאת היא הרבה יותר מהיר מבחינת הבדיקות שאני נזקק לעשות
השפעה שלה על המערכת. לבסוף, ומתוך ההבנה של גודל המשימה, וזה אנחנו, ברור לנו שעל אף היכולות המרשימות של רשתות, יהיו לנו בעיות במערכת, ושם אני צריך מערכת ספורט שתתמוך ברשת, ושהיא לא תהיה ודווקא מבוססת על רשתות, גם שיהיה לי יותר קל להבין אותה ולהבין מה ההשלכות שלה. והרעיון הוא שגם אם אני לא יודע להגיד איך אני מתייג רכבים, אני יודע להגיד משהו על המשימה של תיוג רכבים. ובעצם, איך מערכת כזאת תהיה בנויה? אני אנתח את הרשתות שלמדו, אני אנתח את הדאטה שלי, אני אנסה לסמן לי את ה-weak spot שלי ואת המקומות החולשה שלי. במידת האפשר, אני אצור לי קלאסיפייר שיגידו לי האם אני נמצא בוויק ספוט כאילו, האם אני נמצא בוויק ספוט האלה. יכול להיות דברים פשוטים, מבוסי סנסורינג פשוטים, נניח, אם אני ביום או בלילה, האם יש לי עכשיו תנאי סנבור או אין לי תנאי סנבור וכו'. ואני אצור את הרולס, את הווריפיירס, הרולס וריפיירס שלי, יהיו מבוססים על ידע פיזיקלי על הבעיה, על דרישות time consistency, על multi-sensors, הסכמה בין הסנסורים השונים לגבי מה שיש לי וכו'. בזמן ריצה אני אשתמש מן הסתם ביותר מנגנוני אישור, במידה ואני מזהה שאני נמצא באחד מהמצבים הבעייתיים, ופחות אם אני חושב שאני נמצא בסייף זון שלי. הוספה של וריפיירס כאלה היא פשוטה, עדכון שלהם הוא יחסית פשוט, זה גם דבר שאנחנו כמפתחים, אנחנו מבינים הרבה יותר מהרשת, ומסוגלים להגיב הרבה יותר מהר במידת הצורך. ומן הסתם, מערכת כזאת היא מאוד גמישה ומאוד מאפשרת עדכונים ומענה מהיר לבעיות שעולות מפרי-רליס ואפילו פוסט-רליס. טוב, לסיכום, רשתות הן כלי נהדר בדיוק למשימות של אוטומוטיב דרייבינג. כלומר, זה משימות שאנחנו קשה לנו להסביר איך אנחנו עושים ואיך אנחנו בעצם פותרים את הבעיה. הבעיה זה שהסקייל של אוטונומוס דרייבינג וה-requirements הקשוחים, בעיקר בנושא של safety ובנושא של תחושת הנוסעים ברכב, הופכים את השימוש ברשת ללא טריוויאלי. כלומר, אני לא יכול לבוא ולהגיד אני טוב ב-99%, כי ישאלו אותי מה קורה ב-1% האחרים, וכמה זה בטוח וכמה זה לא בטוח. והמפתח לפתרון הבעיה מן הסתם הוא הדאטה שלנו, והדאטה שאנחנו אוספים או מייצרים וכו'. ניתוח הדאטה הוא חלק אימננטי מהבנה ומבנייה של מערכת כזאת. בלי לנתח את הדאטה, בלי לעבור עליו, משימה של הטמעה של רשתות ובאופן כללי של האוטומוטיב דרייבינג לא יצליח. ואני אגיד שהרשתות עוזרות לנו לנתח את הדאטה, כלומר מתוך הבעיות שעולות מהרשת אנחנו נצליח, אנחנו יכולים לעזר בהם לנתח את הדאטה, להבין איזה דאטה חסר לנו ואיפה אנחנו צריכים להשקיע את המאמץ. עכשיו תשתמשו, או צריך להשתמש, רשתות, אני אומר כאן, use neural networks כבסיס של קבלת ההחלטות, וזה נשמע פשוט, אבל זה לא תמיד טריוויאלי, כי אנחנו כאנשים, או כמפתחים גם control freaks, אנחנו רוצים לדעת מה קורה, ומהר מאוד כשאתה מקבל בעיה, אתה אומר, אוקיי, יש לי רעיון לפתרון, ואני ארצה, ואז אני סוג של להעביר יותר ויותר מאמצים לכיוון מערכת הרול בייס, זאת אומרת, צריך להיזהר מזה. כלומר, האיזון שם הוא חשוב. הרשת יודעת, מה זה יודעת? אפשר לפתור בעזרת הרשת בעיות מורכבות, רק אתה צריך להצליח לאמן אותה ולהבין איפה הבעיה באימון שהיה לך, או איפה הבעיה ברשת.
וצריך להיזהר מלהעביר יותר מדי אפורט למערכות התומכות. אוקיי, ושוב, את פיתוח הרשתות צריך לעשות על לפי ניתוח הדאטה ולפי החוזקות והחולשות של הדאטה, ותוך כדי שיקולים גם של פרפורמנס, גם של מנג'מנט, כלומר כמה אני צריך להתקן וזה שאני אצטרך להתקן וזה, ואני מאמין שגם לאורך הזמן צורת המימושים תשתנה. אם בהתחלה נאלץ לעבוד ביותר cascades of networks, בהמשך כשאנחנו נהיה יותר בטוחים בדאטה, יותר בטוחים ביכולת הבדיקה שלנו, נוכל לעבור לרשתות שהן end-to-end הרבה יותר, וזה ייתן לנו, ובעצם נצליח להשיג בעזרתם תוצאות הרבה יותר גבוהות, אבל זה ייקח זמן מהבחינה הזאת. וכמובן, הסאפורט סיסטם חייב להיות כחלק אינטגרלי מכל מערכת כזאת של רשתות, בין בתחום האוטומוטיב דרייבינג, זה שאם לא, אנחנו לא יכולים בעצם להבטיח את הבטיחות, כי אנחנו לא תמיד ברור לנו מה יקרה כשהרשת לא תצליח. הדוגמה שנתנו כאן, שאם טיפה אני משנה את התאורה, אז אני מקבל תוצאות, רשת היא מפחידה, ואני אגיד שראו את זה בהרבה מאוד מקומות. יש חברה שבאה ואמרה, הם מצליחים לנתח את הרשת, ואומרה, אני משנה אוסף של פיקסלים באיזושהי רשת פתוחה שנתנו לאיזו משימה, ואני מראה איך מהצלחה של 100% על ידי זה שקיביתי את הפיקסלים הספציפיים האלה, אני מגיע לירידה מאוד משמעותית בפרפורמנס. והדבר הזה מפחיד, כי בתמונה לצורך העניין במצלמה, תמיד יש פיקסלים שעם הזמן בעצם יהפכו להיות, יפסיקו לעבוד. זהו, תודה רבה. שאלות?